תמיד הקטע הזה עניין אותי, להקים מוזיאון ליהדות אתיופיה. בינתיים לא הצלחנו, אמרתי, אני לא אבזבז זמן, ובינתיים יש לי את המזוודה הניידת הזאת. כל התרבות האתיופית בתוך המזוודה, זה בעצם הופכת להיות מוזיאון אינטראקטיבי. התחיל בזה כששאלו אותי, למה אתיופים לובשים סדין? אמרתי, זה לא סדין, יש פה את התרבות האתיופית כולה, עם המזוודה הזאת אני גשר בין שתי תרבויות, בין התרבות האתיופית לתרבות הישראלית. ככה? היית מתלבש ככה? זה לאחר הרבה שנים בעצם שאני התכחשתי לזהות האתיופית שבי. גדלתי בהרצליה, אלו חברים פרנג'ים איך שאומרים. באיזשהו בית ספר רצו לארגן ערב יהדות אתיופיה. האמא התארגנה כמו שצריך, הביאה את האוכל, ואפילו שמחה מאוד, התלבשה עם תלבושת מסורתית אתיופית, ובא לבית ספר. והילדה רצה אליה ואמרה לה, אמא, תביא את האוכל, את האינג'רה, אבל את אל תיכנס לבית ספר, כי אני לא רוצה שחברות שלי יראו אותך שאת מתלבשת כך. אותה אישה בכתה וחזרה הביתה. מאותו רגע אמרתי, זה הפרויקט שלי. ואז התחלתי לקחת את הבגד הזה בתיק, ולהראות לאנשים. וכך נולדה המזוודה. אחרי הצבא נסעתי לארצות הברית, ושם מישהו שאל אותי מה אני בעצם. אז אמרתי לו, אני ישראלית, כאילו בכי גאווה שיש. אז הוא אומר לי, לא, מה את באמת? אז אמרתי לו, אני אתיופית, וככה בבושת פנים כזה. זה קוד לריקוד אתיופי. זה איקאבי. אני בעצם לא מכירה את המסורת ממנה, אני מגיעה. תמשיכו. אני זוכר לאבא שלי הייתה מזוודה כזאת מאתיופיה, לא יכולתי להביא כלום. חיפשתי משהו דומה, מה שמזכיר את המזוודה מהבית. מצאתי את המזוודה הזאת שהזכירה את הבית, קניתי אותה. במזוודה יש צילומים, יש תלבושות, יש כלי נגינה, קר אחד ועוד קר ועוד קר ועוד קר ועוד קר. ביחד? יש חפצים שונים שמזכירים את הבית האתיופי. יש כלי אחד שזה חובה שיהיה בבית אתיופי. בכל בית אתיופי זה זה. ובעצם דרכם אני מספר את כל הסיפור של יהדות אתיופיה. מה מכינים בזה? בונה, קפה. איפה מקורו של קפה? באתיופיה. באתיופיה לא רוקדים בלי לבוש מיוחד, אז אני אלביש אותך. יש לי את הבגדים של ילדים ואני מלביש אותם והם רוקדים. המזוודה הזאת מתאימה בעצם, כמו שאמרת, לכל הגילאים, במיוחד לנוער יוצאי אתיופיה. עשיתי פעילות עם יוצאי אתיופיה. אמרתי, בטח הם מכירים את התרבות, ומה בשבילם זה לא יזיז כלום. כשהראיתי את הבגד והכנסתי מוזיקה, פשוט יצאו והתחילו לרקוד. וזה רגש אותי. אני לא אשכח אישה אחד כמה אומרת לי, אתה יודע מה? מה שעוד חשוב לי, שאת זה תספר לא רק לישראל, גם לילדים שלנו שנמצאים בבית ספר שלא מכירים את התרבות. עשיתי חיפוש עצמי, עבודת שורשים עצמי, ולאט לאט גם התחלתי להחזיר את התרבות הביתה. קצת שפה, טקס הבון. למד אתכם איך שלמדנו באתיופיה, אז תגידו חה, חו, חי, חה, חה, ח, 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 יפה. זאת שורה אחת, השורה הראשונה. עכשיו, יש אותיות שקשה לבטא אותן בעברית. תגידו כה. לא כה, כה. עכשיו ביחד כולם. כה, כו, כי, כה, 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 יפה. עוד אחרונה, ניקח את ה... תגידו כה. או, יפה. זה מרגיש לי טוב פתאום. זה מרגיש לי שחבל שפספסתי ולא התקדמתי יחד עם התרבות שלי. לשמור ולשמר את התרבות ועל חשיבות של הדברים האלו, במיוחד לנוער שלא מכיר את התרבות. זה הסיפור של המזוודה, ועכשיו אני מסתובב איתה בכל מיני מקומות.